חברי ועדת החוץ והביטחון בדרך כלל שומעים עדכונים מגורמי ביטחון שונים, גם הערכות לגבי תרחישים אפשריים. השבוע הם ישמעו סקירה קצת יוצאת דופן. שלום לעתידן, פרופסור דוד פסיג, ראש המעבדה למציאות מדומה באוניברסיטת בר אילן. שלום רב. מה ישמעו ממך חברי ועדת החוץ והביטחון בכל הנוגע לעתיד המזרח התיכון בשנים הקרובות והמלחמה בסוריה? הכוונה היא לנסות לראות את הכוחות שמניעים את האימותים הגדולים של שני העשורים הקרובים, על מנת להיטיב להבין את מה שמתרחש כרגע. בדרך כלל בהיסטוריה לוקח לנו שנים רבות עד אשר אנחנו מבינים מה התרחש. אנחנו מנסים בעזרת חקר עתידים, אנחנו מנסים לראות את הכוחות שמניעים את השינויים, כדי להבין קצת יותר טוב את ההווה, או במילים יותר פשוטות, לימדו אותנו שעל מנת להבין את מה שמתרחש היום, צריך ללכת ללמוד את העבר. אנחנו באים וטוענים שצריך ללמוד את המגמות, על מנת לראות את ההווה קצת יותר טוב. וזה מה שאני הולך לעשות איתם. ומה בכל זאת אתה יכול לגלות לנו שצפוי לנו באזור הזה בשנים הקרובות? לפי המודלים שאני, בעזרתם אני מנסה להבין תהליכים, הערכה שלי שאנחנו נעים לקראת מזרח תיכון הרבה יותר בעייתי ממה שאנחנו רואים אותו כרגע, ומדינת ישראל מחכה לתמרון קרקעי עמוק מאוד בסוריה בשנים הקרובות. השר נפתלי בנט אמר בימים האחרונים שסבב המלחמה הבא מול חמאס קרוב. כמה לדעתך זה קרוב? אנחנו לא יכולים לומר בדיוק מה הגריין שיחולל את זה. אבל לא צריך להיות עתידן כדי להבין שהאזור הזה מתגלגל לא נכון. זה יכול להיות בין שנה לשנתיים, אפילו שלוש שנים. השאלה, כל השאלה, כיצד אנחנו נשכיל להוריד את גובה הלהבות. הרי כל המטרה של להבין תהליכים, זה לא כדי לחזות אותם, אלא על מנת לראות מה אפשר לעשות היום, על מנת להוריד את גובה הלהבות. כן. ראיתי שלפני כמה שנים אמרת שהדור של ילדינו יחיה חיים יותר מאוזנים, פחות אינטנסיביים משלנו. זה עדיין בתוקף? כן. אנחנו מדברים על דאונסייזינג כזה של משפחות שלא מוכנות לעבוד עד מוות ולהמשיך לראות תופעות לוואי שההורים שלהם חווים. החל מקריסה גופנית ונפשית וכלה במשפחות הרוסות, הילדים הללו הרבה יותר חכמים כנראה מהדור של ההורים שלהם, והם ינסו לפחות לאזן את החיים שלהם. לפחות בשורה בתחום הזה. עתידן, פרופסור דוד פסיג, תודה רבה לך. בבקשה.